קטן, יוסי פשנדריק לא שיחק כל המחצית הראשונה, אומרים בראשון לציון שאם יצטרכו אותו הוא ייכנס, כרגע יכול מאוד להיות שישמרו אותו למשחק השני. לא צריך אותו כרגע, וחבל לסכן אותו. תרומתו ראינו במשחק השלישי בסדרה, בדרבי של ראשון, פצוע בגב, שאתה איש של 2.15, 2.13, אתה יודע, אגב, זה משמעותי בית ה-80. מול ראשון לציון בהתקפה, רוצה את השער 14 בראשון במחצית השנייה, יש שם עבירה על בושקוביץ, למזלו, כמעט איבד כדור. גררה. טפר עם שלוש עצירות במחצית הראשונה. לא נתנו לו אפילו צ'אנס להיכנס למשחק. אבל אולי הפנדל ההוא של צרפתי... עורר אותו? אני חושבת. בואו נראה. גררה. פסיבי. הנה טפר. עצירה רביעית. כדור לא מספיק טוב. חבל למכבי תל אביב על הכדור הזה. סגירה טובה של נובק. את פומרנץ. משחקים בהליכה, אתה יודע, פועל ראשון די משעממים, אתה יודע, תתחילו לראות קצת יותר מחויבות, חבר'ה, אתם בדרך לתואר. הם רוצים, אתה יודע, הם רוצים לשמור על הבית, כן, אבל לא, אבל אפשר לשחק כדוריה בדרך, אתה יודע. זה קצת במשחק מול מכבי תל אביב. בושקוביץ. בום וטפר. יש עוד עבירה. לא, דרגן ג'וקיץ' פה. ותראה, יושב-ראש האיגוד מיקו צרפתיקה. דוד פלח כאן. פלח? איפה? דודי? לא ראיתי. טוב. איזה שער. חממי. טוב, חממי. זה דוד אמר, למה פלח? באתי בין דודי פלח לדוד אמר. אתה רואה זריקה, ראית כאן בדיוק עכשיו בזריקה הזו. שהשוער מחלק עם המגן, והוא זרק את זה, אתה יודע, לקצר של המאמן, של המגן, ליד הרגל, טפר לא רואה את זה אפילו. זריקה טובה של חמאמי. יכול להיות שהמפגש הזה אומר שג'וקיץ' בדרך חזרה לפה, או שרק ביקור נימוסי? אני לא חושב. אני לא חושב, אני מקווה שלא, כי אני שצריך כאן מאמן מבחוץ ומאמן פול טיים ג'ו. צריך מאמן פול טיים ג'ו שיעבוד עם הצעירים. החבר'ה שהיום הם 18, 17. שיביאו להם מאמן. זה כן, שיעבדו איתם. שיעבוד עם כולם, כבר הוכר. כן, בסדר, אבל הבוגרת לא כך מעניין. צירה קלה של דיאנוביץ', כמה קהל הגיע, מה נעים? כעיקרון התחולה של האולם הזה היא 660, האולם פה סולד אאוט, הכל מלא, אבל בראשון לציון אומרים שאפילו יש כאן יותר... וואי, זו הצירה של טפר. בראשון לציון אומרים שיש כאן יותר מהתחולה המקסימלית באזור ה-750 מועדים. נאה. חבל שלא בנו כאן אולם קצת יותר גדול. היינו פה משחקים שגם האולם הזה עם ה-660 היה מלא, אבל... כן, זה טוב לי. סוף העונה זה מלא, וזה יפה. כך צריך להיות. הנה טפר עם אותה עצירה נהדרת. אבי תל אביב צריכה שער, שקלי מיוחד בשתי דקות. זה יכול להיות אדום. לא, לא אדום, בשתי דקות. שופטים בהתייעצות, יכול להיות כאן אדום. אם זו הייתה עבירה מכוונת לפרצוף, זה יהיה אדום. שתי דקות. יצא בזול, שקלי למזלו. אני לא חושב שניסה להוריד אותו, אתה יודע, הוא בא... כן, נפלט לו. כן, נו, אתה יודע, ידיים קצת זזות. יש הרבה אנדורפינים בדם. מורחק שני היום של הפועל ראשון לציון, גררה. ראה שתי דקות במחצית הראשונה. היתרון המספרי של מכבי תל אביב, האם היא תדע לנצל אותו? מצקי, פנחסי. לצ'ביץ' מחזיר לפנחסי. יאללה, תעשה כבר תנועה, אלוהים אדירים. לצ'יץ'. כדור יורד אליו. יופי, יופי. אנס בצ'יץ'. חממי בחוץ לשתי דקות. זה גם שבע. אל תדבר, תקבל עוד שתיים.
פומרנץ הולך על קו שבעת המטרים. דייק עד כה בשתי הזריקות שהוא קיבל. אלימלך בשעה. עוצר! מושיקו אלימלך! אתה יודע שאתה מפגר בכמה עכשיו? שלושה שערים, ארבעה שערים? למה לחפש את הזריקה המתוחכמת בין הרגליים? תן לו פאץ' לפינה וסגור... 14-10, סליחה. אתה מבין? תן לו פאץ' לפינה וסגור עניין. מה עכשיו לחפש את המתוחכמות? למה אתה מוביל בארבע? זריקה שהייתה לה משמעות. מצד שני, כל הכבוד למושיקו, אתה מבין ש... מנע מומנטום. בועל ראשון לציון מבטרת על שוער עם חמישה שחקנים בהתקפה הזו, שניים חסרים בגלל הרחקה לשתי דקות, גם חממי, גם שקלים, סמולר חודר וכובש שער גדול, מספר שש. הנה העונש של הפנדל. האמת? שישה שערים לאבישי סמולר, כולם, כולם מהשדה. במקום שיהיה שלוש, חמש. חיסרון של שני שחקנים, הפועל ראשון עושה את זה. ופומרנץ משלים את המהלך. שני שערי שדה, שני שערים מהקו, ארבעה בסך הכל גילי פומרנץ. גם בהתקפה הזו הפועל ראשון לציון תהיה ללא שוער מאחור. ועם חמישה שחקנים בהתקפה. כולל איליה מוסיינקו. הוא תופס את הפינה הרחוקה מאיתנו. עכשיו שקלים חוזר משתי דקות. הדברים האלה אתה זוכר של הקטע שאתה צריך בלי שוער בחיסרון מספרי, אתה מאבד כדור זה גול. כן, שוער. והם שוב כובשים בחיסרון מספרי, הפעם יותר טל. אין הגנה בצהוב. אז משלים את היתרון שיא עכשיו, נכון? כן. 16-11. חמישה שערים. היינו ב-12-7, ב-10-5. ומכבי תל אביב כבר עשתה איזה שניים, שלושה צעדים בכיוון הפועל ראשון. מצקי עובר את הקו. מצקי עם הראשון. דיבוד, דיבוד, רוץ מהר. שיהיה כאן משחק. עובר במלוא היקפו. מצקי שוב, הולך. שולף את העבירה הזו מעידו לוי. שי נתן נכנס בהפועל ראשון לציון לחילוף הגנה התקפה. מסתדר שם עם בלנגה. שביץ' אלון רוב הגנה, רוב הגנה אתה יודע, הם משחקים שניים קדימה תנועה, קדימה אחורה, מחכים לו שלא צריך לא עוזרים, שצריך עוזרים מצקי פסיבי, מלול בפנים צריך מלול עם שני שערים די, לגיון פתוקים שם של מקבי, אתה אומר, חבר'ה, בלי כיתוכן או פחות. יוצר זהות עם מועדון, עם קבוצה, עם הענף. גם להפועל ראשון יש בית ספר לא קטן, של 800 ילד לפחות, לא יותר. חבר'ה, אני לא רואה את הילדים. לא, יש כאן לא מעט ילדים של הפועל ראשון לציון, אבל יש גם קהל, יש כאן גרעין, הם אגב יושבים בפינה הפוכה לצעירים של מקבי תל אביב. יש לו מעט גרעין נועדים גדול, ותיק מאוד להפועל ראשון לציון שמלווה אותם בכל משחק וגם כאן היום זמן ששיין אתה עוזר לילד לנגב
כשהיית הילד בבלטות לא היה צריך לנגב את הזהה בבלטות. בבלטות הם מרמים רק בתוצאות, בשלטים האלה של העץ, אני זוכר. מי גונב? הנה סמולר, איזה משחק נהדר. שבעה שערים, סמולר בדרך לדו ספרתי. הוא עושה את זה בקלות. מלול, מצקי. עוד שתי דקות, מי זה שם? עידו לוי? לא, עידו לוי. תגיד, אם יש שבעה, אם יש 100 שחקנים ואתה רואה את עידו לוי באמצע ושורקים שתי דקות. לא, אבל הוא יודע, אתה יודע, הוא כמו באוקי קרח, הוא מקבל מה שנקרא דקות על... ההצטיינות שלו זה דקות הרחקה. אתה הבין? רפינג. רפינג, אייסטיקינג, כל הדברים האלה. הוא הבולי בויג. הוא עושה את זה לא רע. כן. ובהתמדה. עכשיו את הקריירה. ובהתמדה. מצקי תקוע, דאצ'וויץ' זריקה חלשה. הייתה שם עזרה טובה בהגנה. עכשיו תגיד לי שצר זרים כאלה, חבית בליגה. אתה יודע, התשובה מאוד ברורה. אנחנו חוזים במציאות שצריך זרים כאלה כשאין לך מספיק ישראלים עוד. תחשוב שבמכבי תל אביב הזרים הם השחקנים המשלימים. כן, אבל תגיד לי, פעם בא זר שמגיע מהתשע לשער, ואפילו מהשבע. סובל חושב על זה לעונה הבאה, ושדרג. גיא כהן נכנס מהפועל ראשון לציון. אביג'ה סמולר. נוסיבי. השתחרר, לידיים של טפר. טפר ניסה לעשות קוסט טו קוסט. הוא לא שם היום, הוא לא במשחק. הוא לא במשחק הילד, לא יכול להיכנס, הראש. תראו את השחקן המצטיין כאן היום, סמסו את המילה השחקן להתחיל אתכם, ועשימת נעץ. גם הוא מסיים. ילו מציגה, קפקפי הוויינס במחיר מטורף, מ-19 שקלים ו-90 בלבד. בלעדי, באתר ילו CO.IL. זמן פציעות? MGC, מגה גלופלקס קורקום של אלטמן. בואו, זה לא כזה מורכב. משכנתה לוקחים בבנק, וביטוח משכנתה עושים ב-IG. על מה יש לחשוב כאן בכלל? שאתה עושה לי חטורות באופן תוך כדי. רצית לומר משהו? דן מסיים חוזה מכבי יונה. מדבר על חול. אתה יודע, על ליגה בחול. מההונגרים, אוסטרים, שוויצרים, דברים כאלה, ואני מקווה שזה יקרה בשבילו. יש שם עבירה. שער להקטין את הפער. איבוד. מכבי תל אביב עשתה 45% הבקעה. אתה יודע מה הניסיונות שלה מהשדה במחצה הראשונה, נראה לי עכשיו זה יורד. גררה, חופר פנימה, שולף עבירה. אגב, עידו טל מרמת השרון, שחקן נוער, שחק בעונה הבאה בליגה האוסטרית, במוזר. נורמות, ליגה אוסטרית ראשונה. כן.
תשמע, אוסטריה שאירחה... אגב, העונה הבאה ישחק, הוא יהיה בסגל הקבוצה הבוגרת, אבל ישחק גם בקבוצת הנוער עד גיל 18 וגם בנוער עד גיל 20, מה שנקרא עתודה. כן, אתה יודע, אוסטריה אירחה, אני לא זוכר, כן, אליפות אירופה אירחה והפתיע שם, אבל טוב שואל, נו. שחקן שגדל אצל משה אלפרין ברמת השרון, סיפור מעניין שיהיו לנו עוד כאלה, זה טוב. הלוואי, כמה שיותר. אנחנו מתקרבים אל אמצע המחצית השנייה. דקה 13 במחצית השנייה, מכבי עם שלושה שערים. גם עם 13-10 את המחצית הראשונה. מכבי עם שלושה שערים, והפועל ראשון עם ארבעה, תאמין איזה רמה יש כאן, כן? וזה לא שההגנות פה נותנות מפגנים. בלנגה, מצקי, קניץ, דקת שבע. כן. חדירה נהדרת, שיקבל כדור יפה. גם שיהיה באוויר. זה ילד את זה. מאוד מוכשר. שיקו למלך חוזר לשער, אנס בצ'יץ' זרוק מהקו אחרי ההחמצה הקודמת של גיל פומרנס. לפנים אנס בצ'יץ', פנדל טוב, פשוט זורק, בלי זה, בלי משחקים. ושוב, הפרש 17-14, רק שלושה שערים. בסוף עוד ילנו מותחם מזה, אתה מבין? מה הנמנמת הזאת? כן. פלייאוף, לא? מה הפלייאוף? היי קורן לגררה. מוריד לסמולר שיעשה גול בקלות. זה היום של אבישי סמולר. שמונה שערים, שוב מכניע את טפר. כמה סיים סמולר את המחצית הראשונה, רוני? עם חמישה משישה ניסיונות. ההחמצה היחידה שלו הייתה משבעה מטר. הוא עומד על מאזן מושלם מהשדה. כן. עד עכשיו. אני לא יודע אם הוא יחטיא, אבל מחצית ראשונה הוא לא יחטיא. אני לא זוכר ההחמצה שלו. דאט קוריטרו נכנס והפועל ראשון לציון לתת עזרה בהגנה ורעל טורקניץ. חצינו את אמצע המחצית השנייה, פועל ראשון ביתרון יציב. טורקניץ ויסגור חשוב של צח מלול השלישי שלו. יפה, יפה. שתי דקות בחוץ לקוריטרו. יפה. עכשיו אני סתם מתלהב עם פעולות יחיד וכאלה, אתה מבין? כפי שאתה מבין, אני לא רואה את מכבי תל אביב ב-14 דקות שנותרו בסיום המשחק. מבקיעה כאן לא הרבה, אני יודע מה, עשרה שערים בלנצח, אתה רואה? אגב, עידו טל גדל אצל ריבן יספולסקי, אלפרין היה המאמן האחרון שלו, אז מפרגן ליספולסקי. מאוד. הביא אותו ממוצקין לרמת השרון. חוזר לנוער, אגב. הוא רצה לעשות את זה כבר לפני שנתיים, לפני שנה, אם אני לא טועה. כן. לפני תחילת העונה, לא. רובין הוא מורה. צריכים כאלה. כהן.
אדם מבקש לתת מרחק ושהפועל ראשון לציון תוכל לחדש משחק. סמולר יורד את זה, כמו גדול, 10 שערים לאבישי סמולר, כולה מהשדה. איזה יום נהדר שלו. שם טוב נכנס במכבי תל אביב במקומו של דן טפר. הוא ראשון שוב בפלוס 5 עד שמלול מחטיא את זה. סימנת למכבי תל אביב לא לספוג יותר מ-22 שערים אם היא רוצה סיכוי. ברור. לא, הסיכוי כבר עבד. עוד לא. עבד, עבד. עוד 12 דקות. תצריך פה שניות. תצריך שהם יתנו פה, אתה מבין, 7 סטופים ועוד הבקעות במעל 50%. טנטל. מהיר לגיא כהן, מלביש את זה בין החיבורים של שם טוב. יתרון סי, 6. 20-14, עוד איבוד כדור של מכבי תל אביב. בן דן אומר להם, תחדשו את המשחק מאחד שצריך. לא לגנוב אותי. פינגווין או לא פינגווין? צריך להקפיא. פול ראשון לציון עם גררה, עכשיו שקלים, גם סמולר וגיא כהן ויותם טל וחממי. גררה, דיאנוביץ' בשער. איזה משחק נהדר לסמולר. אבל אם תראה את זה עוד פעם, תראה שבזכות השהייה שלו, שים לב, מקבל כדור, אתה מבין, שוער הולך לקצר, הגנה לא מרימה ידיים, או לא קופץ מספיק גבוה, מרימה ידיים, הפועל ראשון התחילה לפרק, מה? הפירוק בעיצומו. יופי של ביצוע של המשחק. קיר, נצ'ה, איתי, מצקי, אנס, בלנגה, און דה ליין. Okay, listen, we will play 9 left plus. Okay, first, Itai, speed up the ball, Peja. But I want to give them good close to Matski. Matski, if you collect them, yeah, penetrate, but watch out, Peja will be on the Peja, keep passing line. Listen, hey, it was 3 passive, we didn't take ball, we received stupid goal. Hey, Aide, continue to play, there is 10 minutes, Aide, every goal counts. Come on, come on, come on, come on, it's time for those. אתם מוזמנים לבחור את המצטיין במשחק הזה, לנו יש פרסים מתנת. פיפי, איך אני אגיד בשש שניות? מיזוג חכם זה אלקטרה. הנה מה, מי אמרת? אלקטרה. נמאס לכם לממן סוכן? וואי, איזה שטויון. עברו לתשעה מיליון ותחסכו כסף בביטוח הרכב. עשרים ואחת חמש עשרה ויתרון סי שקבע כאן הפועל ראשון לציון. מכבי תל אביב צריכה גול. טורקני ניסה למהר במסירה הזו לפומרנץ,
הגנה טובה של הפועל ראשון לציון. שנתחיל לסכם? לא, יש לנו עוד 10 דקות, נתעזר בסבלנות. לפני שבוע כבר רצינו לסכם בשלב מאוחר יותר ולא סיכמנו. בסדר, אתה יודע, ניסים קוראים יום כן, יום לא, יום למה לא, יום לא כדאי לך, ויום לא בא לך. היום זה לא יקרה. דיאנוביץ', כדור הזה לחממי, נקבע יתרון C, פלוס 7 שערים, הפועל ראשון לציון. דיאנוביץ' עוצר בצד אחד, חממי מעניש בצד השני. 2 לחממי. הפועל ראשון לציון הציבה לעצמה מטרה היום לשמור על הביתיות, לא להסתבך כאן. תראה, שקבוצה מגיעה, טמפר לא בחושר היום, חושר משחק טוב, אין לו את האחוזים שלו, אין להם פיבוט ואין להם קו אחורי בכלל. יש כאן בעיה, וגם ההגנה לא משהו. כך שבאיזשהו מקור קשה לך מאוד לנצח. אני לא יודע באיזה אחוז הפקעה הם, אני רק מזכיר לך שבחצי הראשון הם היו 45%. אבל עצם ההגעה שלהם למעמד הזה זה בכלל סנסציה, וזה נגמר. בוא נאמר ככה, בוא נאמר ככה, הם יבחרו את השחקן המצטיין, הצופים בבית, פרסים מתנה. חודשיים מתנה בביטוח דירה, ביטוח ישיר. פסגות פרו, ניהול תיק השקעות דיגיטלי מ50,000 שקלים, מבית פסגות, בית ההשקעות הגדול בישראל. ליווייס, חנות הדגל, שרונה ופקטורי 54. ליווייס. דאצ'וויץ'. ולמה מנובלי, בוא נאמר שאם הפועל לא חוגג את הניפות כאן ביום שישי הבא, זו שוב סנסציה של מכת, באמת. תראה, אמור לחזור דווקא, אני מניח שזה ישנה את יחסי הכוחות. השאלה אם הוא יחזור במשחק הקרוב, או במשחק השלישי כאן בעוד שבוע. והשאלה באיזה תוצאה יגיעו שתי הקבוצות, נגענה שתי הקבוצות בעוד שבוע. כן, אבל אנחנו לא במאות, זה לא משנה את זה במאות אחוזים, גם אל תשכח שראשון חסרה את יוסי. סמולר. פסט המסירה למוסיינקו, שגם הבחור הצעיר ייכנס כאן לקצב. מוסיינקו, גררה. כדור גדול של גררה, שער של דניאל שקלים. איזה תאום בהתקפה. תאום מרכז פיבוט. שבעה שערים, הפועל ראשון שוב מגדילה כאן את הפרש השיא שלה. דאצ'וויץ', מצקי, זייפרט, גם אמיר זייפרט, אחד מצעירי מכבי תל אביב. דאצ'וויץ' מוריד את זה, זייפרט יפה מאוד לפומרנץ, כדור חכם של אמיר זייפרט. עומר סופר 5 שערים. הפועל ראשון לציון עכשיו עם הכדור. אנחנו קצת יותר מ-6 דקות עד הסיום. הפועל ראשון מתקרבת ליתרון 1-0 בסדרת הגמר על מכבי תל אביב. מוסיינקו, טפר לוקח. רק 8 עצירות של טפר, מכבי תל אביב לא מצליחה להשלים את זה.
הפועל תל אביב רוצה אליפות 18, מכבי תל אביב שלישית. 2014, מכבי תל אביב שלחה נוקאוט בסוויפ 3-0 על הפועל ראשון לאליפות ההיסטורית. פסק זמן, הודעות, ואתם חוזרים אלינו. השידור בחסות ווינר, המציע מגוון הימורים על כדוריד בארץ ובעולם. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. ילו מציגה, קפקפי הוויאנס במחיר מטורף, מ-19 שקלים ו-90 בלבד, בלעדי, באתר ילו.co.il. דוריטוס, בטעם חמוץ חריף. דוריטוס, נראה אותך. המקום הכי טוב במגרש, מול הטלוויזיה. סמסונג קיולד טיווי, זו טלוויזיה. אבישי סמולר, הבולט היום על המגרש, אין לו ספק המתנהל במשחק הזה, 11 שערים. באחוזים שהוא שואף לשלמות במשחק הזה. עומרי מיינאים, היה ליד עידן מימון בטיימאוט, מה נאמר? עידן מימון דיבר על שני דברים עיקריים, להזיד את הכדור בהתקפה, אומר, זה עבד לנו מצוין, בואו נמשיך עם זה, ולשים לב לירידה להגנה. תודה. עוד 5:50, עד הסיום. צרפתי פשוט מטייל בדרך לזריקה הזו. מכבי תל אביב תנסה ללקט בין כמה שערים, אולי זה יוסיף לביטחון לקראת המפגש הבא. מצקי, זה לא נכנס, מושיקו אלי מלך, סופר עצירת שדה ראשונה במשחק. עוד דקות מידן מימון. הכל בא בקלות להפועל ראשון עד העצירה הזו של טפר. אחתה ראשונה של אביש הזה היה, לא? איזה לא אביש הזה? גיא כהן. גיא כהן. הנה, תורה של מכבי תל אביב לחגוג את השער הזה של גיל פומרנץ, שער שישי. דברים באים בקלות, עוז חממי יורה את זה, והפועל ראשון לציון, לפחות מבחינת המטרה שלה, הולכת ומתקרבת אליה. כן. עושה את זה בצורה בטוחה. אתה יכול להגיד 1-0, אתה גם יכול להגיד מ-9-M. חבל, כי מכבי תל אביב לקראת סוף המחצית הראשונה כבר... אין לי טענות אליה, נותנים מה שהם יכולים, לא מזלזלים. נותנים מה שהם יודעים. אבל אתה יודע, כמה דבדה משמעותי על המגרש. דבדה משמעותי, הגנה משמעותי, טפר משמעותי. שער למצקי. המשחק הכי גרוע של טפר מבחינת החוזים שראית טוב. כדורים פוגעים בו ונכנסים. זה דבר שאינו מוכר. תן חלק בעניין הזה גם להגנה של מכבי תל אביב. כן, אבל פינה למשל. אתה יודע, אני מסתכל עליו בפינות, הבחור תפח פינות. כן, לפחות מבחינת הפרש, אתה יודע, אם אנחנו נגיע כאן למשחק שיסתיים ללא הכרעה, לא תגיע. ההפרש יהיה משמעותי.
אתה סוגר את הסדרה? לא הבנתי. ההפרש משמעותי הוא בחמישי, לא תגיע לחמישה משחקים. וואלה. למדנו, אל תאמר לא. לא, אבל תשמע, אני לא יודע איך. Never say ever, אה? ממה ומאיך? לעולם אל תאמר לא. תראה, העסק של מכבי היה שהגיע למעמד הזה, סנסציה, לא רק עסק. אם אתה מדבר עם מקסימוביץ', הוא אומר בצורה מאוד ברורה, באנו לקחת אליפות, והוא באמת מאמין בזה. נמצאים, הוא מאמין, כדאי שיאמין. מושיקו למלך עם הצירה שלישית. שמע, אם הוא לא יאמין ולא יחדיר את האמונה הזו לשחקנים שלו... ברור. אפשר לקפל. אבל אנחנו במעמד הצופים. פעם היה, אתה יודע, כזה פינה. הצופה המאוחזר היה בגלץ. הכתב המאוחזר והצופה המאוחזר. שון סלס, נכנס בהפועל ראשון, מיימון נותן לצעירים שלו לשחק, ושקלי מכניע את טפר. על ריבאונד. בקלות. על ריבאונד. פסק זמן של ניקולה מקסימוביץ'. גם חושב על ההפרש, ואתה יודע, גם חושב על קצת ביעור של שחקנים. One goal and to make good defense. Listen, let's play, we play 11. Miloš, you go instead of Matski, okay? Balanga, you will be pivot, Pihasi. You are middle back. When we speed up the ball, David, you fish number 3, pass to Miloš, go on the line. Miloš, if you can attack good, pass to Peđa. Peđa, on first step, shoot from 10, but quick legs, okay? Hey, in defense, let's... Hey, until the end, let's play. Stupid goal, stupid goal. Aide, let's finish with minus 5. Aide. טוב, לצמצם פערים, לצמצם נזקים, זה בסך הכל מה שרוצה כאן ניקולה מקסימוביץ' מהשחקנים שלו. זו המטרה המיידית. דן מיימון פותח את סדרת הגמר הראשונה שלו כמאמן, ושכבר הוביל את הקבוצה לזכייה בגביע ביתרון 1-0. עם ניצחון מאוד מאוד משמעותי, שמוחק אולי את אותו הפסד שהפועל ראשון ספגה כאן ממכבי תל אביב בעונה הסדירה. מה, בסוף כל סוף בפלי אוף הם גומרים משחק ראשון בניצחון? כן. זה גם משהו. עבדו קשה ברבע, עבדו קשה בחצי. דאצ'ביץ' אוסף את השלישי במשחק. לא שזה ישנה משהו. קהל של הפועל ראשון כבר חוגג. יש על מה? צרפתי. השניות האחרונות. זה גם יהיה כדור אחרון לשער של הפועל ראשון לציון. ותם טל. קאט 7 להפועל ראשון לציון. זה גם יהיה המהלך האחרון של המשחק. השעון נגמר עכשיו. ערן צרפתי על הקו מול דן טפר. הפועל ראשון מנצחת את מכבי תל אביב. השאלה באיזה הפרש. צרפתי כובש 27-19. מחצית שנייה פנטסטית של הפועל ראשון לציון, לא השאירה שום סיכוי למכבי תל אביב. זה מסתיים בשמונה שערי הפרש. מכבי תל אביב עוד הייתה קרובה מרחק שלושה שערים במחצית הראשונה. אתה מבין שמחצית שנייה מכבי לא הגיעה לדושים פרטים? שישה שערים היא כבשה. תשעה, כן. שישה. תשעה, נכון. תשעה, כן, מהסערה. זה נגמר 13-10 אמרנו. צוגה חדשה מאוד של מכבי תל אביב. מזכיר לנו אולי את ההפסד בגביע להפועל ראשון לציון. לא, אבל המשחק הזה... אז הם הפסידו 2 הפדל, אתה יודע, לא משהו כזה שהתפחו לי. שלושה בליגה בהפרש, ונדמה לי שבגביע זה היה באזור השישה או שבעה שערים. אבל מה שחשוב מבחינת מכבי תל אביב, המשחק הזה נגמר, עכשיו הפנים קדימה. ברור. עכשיו משחק הבית יום שני, ב-8 בערב, בתיכונת. ושם יקבע עתיד הסדרה, הם מפסידים שם. הם
הם יכולים לבוא לכאן עם קפקפים. אתה יודע, חוף קודמחים קרוב, גם ראשון מערב ברגל אתה מגיע.